קוראת שירים, כי קראו פה שירים גם לפני 70 שנה. או יותר, אתם, נכון, לומר. אז קולגה גרמני. אני לא מספר לך שהבית הוא המצאה לילדים. ככל שניסינו להכירו, הוא לעג לנו בזרותו. ובכל זאת אנחנו מנסים לחזור אליו, נאחזים בזיכרונות, בדמיונות ובספרים. הכל בסדר, הכל בסדר. במילים שלימדו אותנו בגנים, בבתי הספר ובאוניברסיטאות, צלילים חסרי משמעות, כמו קשרים, כמו קרשים עזובים ליד מדורה. אני מוסר לך אותם בתקווה שתצליחי לבנות מהם בית. אני לא מספר לך שהבית הוא המצאה לילדים, ככל שניסינו להכירו ולעג לנו בזהרותו, ובכל זאת אנחנו מנסים לחזור אליו, נאחזים בזיכרונות, בדמיונות ובספרים, במילים שלימדו אותנו בגנים, בבתי ספר, באוניברסיטאות, צלילים חסרי משמעות.